אוקיי, אז אנחנו רוצים להכין מסמך וורד שיראה הכי קרוב שאפשר למצגת. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו קודם כל פותחים מצגת חדשה. במצגת חדשה אנחנו הולכים ללשונית דיזיין, ומפה אנחנו מנסים להוציא, או לא מנסים, אלא מוציאים פשוט את הגודל של שקופית כפי שהיא מומלצת על ידי מי שיצר את המערכת הזאת. יש לנו שתי אפשרויות, או סטנדרט 4:3, או ווייד סקרין 16:9, שזה הדיפולט במקרה הזה. במידה ואת בוחרת בסטנדרט, שזה נראה ככה, אז לא צריך לרשום את המידות, מכיוון שיש אותן בתוך וורד. אם את רוצה לעשות את זה בווייד סקרין 16:9, אז צריך קודם לבחור את ווייד סקרין, ואחר כך קסטום סלייד סייז, והנה מופיעות לנו המידות פה, width, ומתחת לזה ה-height. אנחנו נרשום את המידות האלה על חתיכת נייר או על מסמך במחשב, ונשתמש בהם בהמשך בוורד. צריך לשים לב שהאוריינטיישן הוא הלנדסקייפ ולא הפורטרט, כי אנחנו הולכים קצת לרוחב. אוקיי, אנחנו סוגרים את זה. אנחנו לא צריכים יותר את פאורפוינט, כי קיבלנו את המידע שאנחנו רוצים ממנה, ואנחנו נסגור אותה. נלך למסמך וורד שלנו. יש לנו פה המלצות לגינה, המלצות לא רעות דרך אגב, ואנחנו קודם כל נפרמט את המסמך, ואחר כך נגדיר את הגדלים שלו, שיהיה כמו מצגת. אז לפרמט את המסמך, אני מתכוון לגודל הפונט ולרווחים בין השורות, וכמובן אפשר לעשות עם הכותרות כל מיני דברים, משהו שרוצים. אז אני סתם לצורך מה שאנחנו הולכים לעשות פה, אני אבחר בטקסט כולו, בלשונית הום, אני אגדיל את הפונט ל-24, ואת הרווח בין השורות ל-1.5. אחר כך אני אלך ללשונית לייאאוט, אני אשנה את האוריינטציה מפורטרט ללנדסקייפ, ועכשיו אני רוצה לבחור את גודל מהו גודל הדף שלי. בדרך כלל דפים הם A4 וכאלה, כן? אנחנו נלך פה למטה ל-More Paper Sizes, ונבחר ב-Paper Size, בלשונית Paper, ב-Paper Size, אנחנו נחפש סלייד, הנה, סלייד 7.5x10. והוא עושה לנו אוטומטית את גודל הסלייד של 3x4 שראינו קודם. אם את רוצה לעומת זאת 16:9, אז את חוזרת לשם וצריכה לבחור פה בפייפר סייז קסטום סייז, זה אחרון למטה, קסטום סייז, ולרשום ידנית פה את הגדלים. כן, אז הגודל פה הוא 33.867, והבא, כן, 19.05. אז זה 16:9. כן? הוא יכול לשמש אם עושים שוליים יותר רזים, נותנים שוליים יותר גדולים, סליחה, אז הטקסט מצטמצם ונהיה יותר מרובה, ואז יש הרבה לבן מסביב, אפשר להשתמש בזה גם כדי להכניס גרפיקה כזו או אחרת. אבל לצורך הדגמה עכשיו, אני אחזור ל... הנה זה כבר מופיע פה ברשימה. אני אחזור לזה. ועכשיו אני רוצה להגדיל את זה כך שהוא יחסה לי את המסך, ואני מדבר כמובן על המסך במחשב שהולך להציג. מכיוון שבניגוד לפאורפוינט, פה אנחנו מציגים את וורד, וורד יוצג דרך הצגת המסך. כרגע הצוגה היא על 100% פה. צריך להגדיל אותה. לדעתי 170 לפחות.
כן? אנחנו רואים שהתפריטים פה קצת מסתירים, אז אנחנו נסיר אותם, אולי אפילו נגדיל עוד טיפה ונראה איך זה יהיה. כדי להסיר את התפריטים, אנחנו עולים פה למעלה, לחץ הזה, לוחצים Auto Hide Ribbon. הנה. ועכשיו אנחנו בצוגה יפה של שקופית. אוקיי? אנחנו עכשיו עוברים להתחלה, וכל פעם שאנחנו רוצים לעבור, אנחנו לוחצים Page Down, הנה. Page Down, Page Down, Page Down, Page Down. כן? כמו שאפשר לראות, זה ממש, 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 ממש קל. אוקיי, עד כאן בקטע הזה. אני, בהמשך, אני אשלח עוד איזשהו הדרכה על העניין של איך לעשות את זה, להעביר את הטקסט בקלות יחסית לתוך פאורפוינט, זה יותר עבודה, אבל את מקבלת את היתרון ששורת הסטטוס פה למטה לא תוצג. כי הרי אם אנחנו מציגים את וורד דרך הצגת מסך, היא תוצג. אוקיי. כדי לחזור לתפריטים, אנחנו לוחצים על שלושת הנקודות פה. כן? ואנחנו יכולים לשנות את הסטינג חזרה מ-Auto Hide ל-Show Tabs and Commands. ואז זה הדרך הרגילה שבה וורד מוצג עם התפריטים לנוחותך. זהו, להתראות.